אנחנו נמצאים בפרשת ויחי. כידוע, פרשת ויחי פרשה סתומה. דהיינו שבספר תורה כתוב פרשת ויגש, ופרשת ויחי ממשיך אחד עם פרשת ויגש. זה נראה אחד וזה לא נראה שתיים, ולזה קוראים פרשה סתומה. אולם דורשי רשומות אומרים, ויחי יעקב, איך יעקב חי? איך בן תורה חי? 1,500 שקל בכולל, איך הוא מחזיק 10 ילדים? איך הוא משלם שכירות? איך הוא משלם ארנונה? איך הוא משלם משכנתה? איך הוא חי? ממה הוא חי, היהודי הזה? ממה חי יעקב? ממה חי בן תורה? על זה אומרים תשובה. תדע לך, פרשה זו סתומה. אנחנו לא מבינים איך בן תורה חי. הוא מקבל גרוש וחצי בכולל, ואשתו מביאה במקרה הטוב גם גרוש וחצי, אבל הם מסיימים את החודש. איך ייתכן? התשובה היא, פרשה זו סתומה. איננו מבינים איך הוא חי. אנחנו יודעים סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא זה שמחזיק את חייליו. יש גמרא במסכת בבא בתרא דף עין ג' עמוד א', הגמרא מספרת שרבא בר בר חנה ראה צפרדע בגודל 60 בתים. צפרדע, משהו גדול, משהו מטורף. ואותה צפרדע הגיע תנין ובלע אותה. פשוט את כל הגודל הענק הזה הוא הכנס לקרבו. אומרת הגמרא שמיד אחר כך הגיע עורב נקבה ואכל את התנין. הלך העורב עם כל התכולה, עמד על העץ והתנענע לו בכיף. אמר הפאפה, אילו לא ראיתי, לא האמנתי. לא ראיתי את מה שהתהלך פה, לא הייתי מאמין שקרה דבר כזה. עד כאן זה עוד דברי הגמרא. בא הגאון מווילנה בפרשה שלנו ואומר שבכל הסיפורים שכתובים בגמרא אין בהם גוזמה, הכל אמיתי. אבל אומר הגאון מווילנה, מה המסר שיש לנו מהסיפור הזה? אומר הגאון מווילנה, מי זה אותה צפרדע בגודל 60 בתים? מי זה? מי זה הגודל הענק הזה? אומר הגאון, זה תלמידי חכמים שיודעים 60 מסכתות מברכות ועד אוקצין. הם כל היום הם מצפצפים כצפרדעים. ומה קרה להם? הגיע תנין ואכל אותם. מה זה תנין? אנחנו יודעים שיש 7 סוגי נחשים. 6 נמצאים ביבשה ואחד נמצא בים. בים, נחש הים קוראים לו תנין. ולמה דווקא תנין נמצא בים? כיוון שים זה תורה. והתנין, הנחש הוא היצר הרע. הגיע התנין שהוא היצר הרע של התורה. אמר לתלמיד חכם, אתה אומנם יודע 60 מסכתות, אתה אומנם תלמיד חכם, אבל תראה איך שאתה חי. אתה חי בקומה רביעית, אתה חי כמו מסכן, בקושי גומר את החודש, אתה כל היום לוקח דברים מכל מיני ארגונים, אתה מסכן, בוא תפתח את העיניים, בוא תעבוד, תקבל משכורת של 15-20 אלף שקל בחודש, יהיה לך בית מלון פעמיים בשנה, אתה תוכל לחיות בסוויטות, אתה יהיה לך רכב, אתה תהנה מהחיים. אומר הגאון מווילנה, הגיע תנין ואכל את הצפרדע. הוא אכל את התלמיד חכם, הוא הפך אותו מתלמיד חכם, הפך אותו לתלמיד טיפש, הפך אותו לתלמיד טיפש. אומר הגאון מווילנה, איך אנחנו נלחמים עם כזה יצר הרע? איך נלחמים עם התנין? תהיה עורב נקבה. מה זה עורב נקבה? עורב נקבה, כידוע שנולדים לו ילדים, הם נולדים בצבע לבן. אומר, זה לא הילדים שלי. הוא עוזב אותם להנחות. הולך הקדוש ברוך הוא ומזמן להם זבובים מצועתם,
וכך הם חיים עד שהם נהיים בצבע שחור, ואז העורב, הנקבה, מחזיר אותם חזרה לחיקו. אומר הגאון מבינה, תהיה עורב נקבה. מה זה עורב נקבה? המצב קשה, אין הרבה מזכורות, המצב לא טוב. תלך לבית המדרש, תשב ותלמד. אם ככה נשאלת השאלה, אז מי יחזיק את האישה? מי יחזיק את הילדים? בא גאון מבינה ואומר, תודה מי יחזיק את הילדים? תודה מי יחזיק? בעורב ועלה על העץ, שהקדוש ברוך הוא רואה שאתה הולך לבית המדרש, אתה מוסר את נפשך ללמוד תורה, עץ חיים היא למחזיקים בה. יבוא איזה עשיר, יבוא איזה בן אדם מוחזק כמו שצריך, יתחזק אותך, יחתן לך את כל הילדים, הוא יחזיק לך את כל הבית, הקדוש ברוך הוא ישלח לך את הפרנסה. בן אדם צריך לדעת, אומר גאון מווילנה, אנשים שואלים, איך תלמידי חכמים חיים? איך אפשר לשרוד ממשכורת של כולל? איך אפשר לשרוד? התשובה היא אחת. אנחנו לא יודעים איך אפשר לשרוד, אבל התשובה איך אנחנו שורדים? ויחי יעקב, פרשה זו סתומה. אם אנחנו נכניס את זה עמוק עמוק לראש, את דברי הגאון מווילנה, שאם אנחנו מוסרים את עצמנו, אנחנו מתנהגים כמו אותו עורב נקבה, עץ חיים מן המחזיקים בה, אנחנו נראה ישועות בכל עניינים התורניים. אמן ואמן.